אחים יקרים, אנחנו נמצאים כעת בערב ראש השונה לקראת הימים הגדולים והגורליים של השנה, ראש השונה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים. אבל גם ערב ראש השונה עצמו הוא יום מאוד חשוב. בספרים כתוב שמה שחז"ל אומרים יום אחד בשונו חשוב שונו, זה הולך על ערב ראש השונה. חשבון הנפש וקבולת טובה של ערב ראש השונה יכול להכריע את האדם ואת כל העולם לכף סחוס. איזה קבולה אפשר לקבל? וימוה. ברייבד כתוב שמי שהעיניים שלו שמורות, אז הלב שלו שמור. אם הלב שלו שמור, נמצא כולו שמור. לכן הוא אומר זה ראשון לכל הגדורים. ראשון לכל הגדורים. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה נותן את העיניים ואת הלב שלך, אנו ידענה דעת לי. אז אני יודע שאתה שלי, שאתה ממליך אותי. רבי ניין אומר על קבולה ברגע אחד יוצא מאפילו לאור גודל. אבל איך עושים את זה? איך נקיים את זה? איך נצליח? מה יעשה שאויו בבחור בישיבה שלא היה לו כוח לשבת וללמוד בהסמודה? ישב 10 דקות, צריך לצאת לכוס קפה, כאן, שם. מצא חבר במצב מתאים, ושניהם היו בחורים שקצת לומדים והרבה לא לומדים. וככה חלפו השנים. באחת השנים, בתחילת זמן חורף, מה שנקרא בישיבות, חודש חשבון, אחד מהשניים שם לב על החבר שלו שחל בו שינוי. הוא מסתכל בסדר בוקר, והוא רגיל שאחרי רבע שעה 20 דקות, הם נפגשים בעיניים ויוצאים מהביס מדרש. הוא לא מוציא את העיניים מהגמורה. חצי שעה, שעה, שעתיים, סדר שלם, יום שלם. הוא אמר לעצמו, תפס חיזוק היום. בוא נראה כמה זה יחזיק. עבר שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, חנוכה כבר. לומד יומום ולילה, וככה כל החורף. ובין הזמנים של חודש ניסון, הוא תפס איתו פעם ראשונה שיחה אישית. הבחור שעדיין לא מתמיד, עם הבחור שנהיה מסמיד. הוא אומר לו, תדע לך, אני מקנא בך קינה גדולה. אני לא האמנתי שבן אדם יכול לעשות כזה שינוי על עצמו. אתה מוכן לספר לי מה עשית? אומר לו החבר, אני אספר לך. אני השנה לפני ראש השונה שמעתי שיחה מאוד משמעותית, מה זה כוחו של תפילה בכלל, ובמיוחד תפילות של 10 הימים האלה. שערי שמיים פתוחים. רב שמשון היה אומר, הם יריד עשה שפע, כל השנה נקרא בפי המקובלים, טיפין, טיפין, טיפות, טיפות, איך זה נקרא בימים האלה? הרובו יסע שמיים נפתוחו, זה כמו מבול ליד טיפה. בקיצור, החלטתי, אני השנה הולך להתמקד. אני הולך להתפלל בעיקר על חשק בלימוד התורה וכוח להתמיד. הוא אומר לחבר שלו, אני לא מגזים לך. מאז שנכנס ראש השונה עד מוצאי יום כיפור, התפללתי על הנושא של חשק בלימוד התורה וכוח להתמיד 100 פעמים. אמרתי, ריבונו שלם, אני לא יכול. אני בבוץ. אני מתחנן לפניך, אתה כן יכול. תרים אותי. הוא אומר לו, הגיע התקיע שסוף נעילה, הרגשתי נשמה חדשה. חשבתי, אולי אני קצת מדומיין, ברוב שהתפללתי על זה ואני רוצה כבר תוצאות. אבל התחיל זמן חורף, אני חושב חברות 10 בוקר, פתאום אני מסתכל על השעון שעה 1. אם פעם ראשונה ביום הסתכלתי על השעון שעה 1, סימן שמשהו טוב קרה איתי, שלא שמתי לב שחלף הזמן. הבחור הזה הפך למסמיד מתפילות של 10 ימי תשובה. רבו ישראל, את הסיפור הזה מספר בהרבה מקומות בארץ ובעולם. אני שומע סיפורים כמו קריאס ים סוף ומלחמת המוליק. אנשים רואים ניסים ונפלויס. רבו ישראל, אתם רוצים קבולה שתעתיק לנו את כל הדין, קבולה בעניין גדר ראשון לכל הגדורים, שמירת העיניים, להתפלל על זה. בראש השונה ב10 ימי תשובה ויום הכיפורים. ניסים ונפלויס אנחנו נראה. הגוד גיבנצ'טיו.